טוב, שלום לכולם. אני מניח שרבים עכשיו צופים בהרצאה, ואני שמח לכך. מה שאני רוצה לפתוח ולהגיד שבחמישים השנים האחרונות חלה התפתחות אדירה בתחומים של תקשורת, שזה כולל אלקטרוניקה, כימיה, אופטיקה, מחשבים וכן הלאה. וזה גרם לכך כולנו משתמשים בטלפונים סלולריים וברשתות תקשורת, שהיה פעם סקייפ. ועכשיו מה שהמגפה של הקורונה עשתה שינוי ניכר, ותוכנת הזום ותוכנות אחרות, שפעם הקהל הרחב לא צפה בשידורים כאלה. ועכשיו עשרות מיליונים, אולי יותר, צופים בהרצאות, יש למידה מרחוק וכן הלאה. וזאת הסיבה שהחלטנו להמשיך לקיים את ההרצאות של בחור המהפכה גם השנה. אז ההרצאה הראשונה של נשיאת בית המשפט העליון, כבוד השופטת אסתר חיות, מסיבות שונות התבטלה. אבל אנחנו, זאת בעצם ההרצאה הראשונה השנה, וכמו שאמרתי, רבים מאוד צופים בעזרת זום ושיטות אחרות. ואת ההרצאה אפשר עקרונית לעשות בזום מהבית, אבל אנחנו נמצאים באולם בר שירה, זה אולם שחודש, רבים מכם היו פה בהרצאות הקודמות, ובאולם הזה יש ציוד הרבה יותר משוכלל ואפשר להקליט את ההרצאות, לכן בחרנו באולם הזה, וההרצאה הראשונה תינתן על ידי פרופסור דפנה יואל, שתרצה על המוח הגברי והמוח הנשי, ותהיה פתיחה של פרופסור תמי קציר. ולפני זה אני רק רוצה להודות, הגיוס של האולם הזה לא היה פשוט, אז אני רוצה להודות ליוסי שלום, אב הבית ולצוות שלו, ולז'אק ברוקס שאחראי לוידאו וכן הלאה, והצוות שלו, ובכלל לאוניברסיטה שמאפשר את ההרצאות האלה. אז עכשיו אני רוצה לקרוא לפרופסור תמי קציר מאוניברסיטת חיפה שתיתן דברי פתיחה. ערב טוב לכולם. אני מאוד שמחה ומתרגשת לפתוח את סדרת הרצאות קציר השנה. זהו מפעל חיים של אבי, פרופסור אברהם קציר, להנצחת זכרו של אביו, פרופסור אהרון קציר, זיכרונו לברכה, סבא שלי. גם בעידן המשונה הזה, הסדרה הזו הינה חגיגה של ידע קולקטיבי חוצה גבולות בתחומי מחקר, המוגש להשערת רבים. עבורי זו הזדמנות גם לומר תודה רבה לאבי על ההשקעה האינסופית ביצירת סדרה כל כך איכותית על ידי החוקרים המובילים בארץ. אני שמחה במיוחד לפתוח את הרצאתה של פרופסור דפי יואל. לא אפרט כאן את כל קורות חייה המאוד מכובדים, אך אציין כמה נקודות משמעותיות. פרופסור יואל חברה בסגל הבכיר של בית ספר למדעי הפסיכולוגיה ושל בית ספר סגול למדעי המוח באוניברסיטת תל אביב. משנת 2003 היא מכהנת כראש המגמה לפסיכוביולוגיה בבית ספר למדעי הפסיכולוגיה. תחום המחקר העיקרי שבו עסקה תקופה ארוכה היו מנגונים מוחיים של הפרעה טורדנית כפייתית. בנוסף, היא מובילה בינלאומית בחקר הפסיפס שמרכיב את המוח האנושי, הנקבי והזכרי. פרופסור יואל מובילה בשילוב שיטות אינטרדיסציפלינריות שהיו כה חסרות עד כה, במחקרי הדמיה ומחקרים התנהגותיים. היא מרצה רבות בעולם, מפרסמת בממות המדעיות החשובות ביותר, וגם מרצה וכותבת על במות פופולריות, ומנגישה את המחקר החשוב הזה לציבור הרחב. הספר שלה שיצא בשנה שעברה, Gender Mosaic, Beyond the Myth of the Male and Female Brain, תורגם כבר לשפות זרות, ומעורר שיח בינלאומי סוער ומרתק. בנימה אישית, אני זכיתי להיות תלמידה של דפי בתואר ראשון בקורס הלמידה. כבר אז התפעלנו איך חוקרת כל כך צעירה, צברה ידע כה רב, ומסבירה מודלים לא פשוטים של למידה עם התלהבות שמבוססת על נתונים. בתקופה ההיא, המחקרים שלה התבססו על מודלים בחיות, ואני מאוד שמחה ערב לשמוע את התובנות שלה גם על בני אדם. נושא ההרצאה של פרופסור יואל בעל רלוונטיות גדולה דווקא בימי הקורונה.
אך תחילת העיסוק בו כבר נמצא בספר בראשית, כפי שנכתב בו בפרק א', פסוק כף ז', ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. משחר ימי ההיסטוריה, הדמיון והשוני ומערכות היחסים בין המינים הסתיר את מוחם של סופרים, משוררים וכמובן גם חוקרים. לצד מחקר פיזיולוגי, גנטי והתנהגותי, בעשורים האחורים גם תחום המחקר האקדמי של לימוד מגדר מתפתח ומשגשג. ועם זאת, לצד ההתפתחות לכאורה המחקרית והחברתית בנושא שוויון, מאמרים וכתבות רבות נכתבים בימים אלה על המחסור המשווע בהנהגה נשית. די מפתיע כי בעידן קומת מאתגר רק 7% מקרב הנשים הם בתפקידי מנהיגות העולם. ודווקא מקבוצה זו יש נוכחות מרשימה בהתנהלות משבר הקורונה. ראויות לציון הם ראש ממשלת טייוואן, מנהיגת גרמניה וראש ממשלת ניו זילנד, שבאסטרטגיית ההגנה שלה נפטרו במנידתה רק 9 חולים עד כה. האם המוח של מנהיגות אלה שונה באופן מובחן ממנהיגם של מנהיגים גבריים? האם ההבדלים המשוערים האלה הם מיתוס או מדע? על כך נשמע מיד. טוב, אז שלום לכל מי שצופה בבית וכל מי שצופה בבית. אני אגיד כמה מילים על איך הגעתי לתחום הזה. אני חוקרת מוח כבר 20 שנים, יותר אפילו, ורק בשנים האחרונות התחלתי להתעסק בנושא הזה של מין, מוח ומגדר, אחרי שהכנתי קורס על פסיכולוגיה של מגדר. ובמהלך הקורס, הכנת הקורס, קראתי הרבה מאוד על מין ומוח כחוקרת מוח, זה כמובן עניין אותי. ונתקלתי במחקרים מאוד מעניינים. המחקרים האלה הראו שמה שמאפיין את המוח הזכרי בתנאים מסוימים יכול לאפיין את המוח הנקבי בתנאים אחרים וההפך. והמחקרים האלה שאני אחזור אליהם עוד מעט, המחקרים האלה שינו לגמרי את האופן שבו אני חושבת מאז על מין, מוח ומגדר. ובעצם על זה באתי לדבר איתכם היום. ואני רוצה להתחיל מההתחלה, מהמיתוס שכולנו מכירים. וזה המיתוס הזה שגברים ונשים שונים באופן מהותי. כל כך שונים שאפשר לחשוב שגברים הגיעו ממאדים ונשים מנוגה. ושהסיבה שנשים וגברים שונים כל כך היא שלנשים יש מוח נקבי ולגברים יש מוח זכרי. כל פעם שאנחנו שומעות על עוד מחקר שמצא הבדלים בין נשים לבין גברים, בהתנהגות, בחוש הומור, ברגשות, בתפיסה מרחבית, או על הבדל בין המינים במוח למשל, בכל פעם כזאת האמונה שלנו במיתוס הזה, האמונה שלנו שיש נשים ויש גברים, יש מוח עקבי ויש מוח זכרי, האמונה הזאת הולכת ומתחזקת. כיוון שאנחנו מניחים שההבדלים האלה מצטרפים, הבדל ועוד הבדל ועוד הבדל, כדי לייצר שני סוגים של אנשים. הסיבה להנחה הזאת היא מה שאנחנו יודעים כולנו כבר הרבה שנים, על ההבדלים בין המינים באיברי המין שלנו. אני אקרא להם בדרך כלל גניטליה. כולנו יודעים שיש אנשים עם איברי מין זכריים ואחרים עם איברי מין נקביים. ובערך 60 שנה שהמודל הזה של איך הבדלים בין המינים מתפתחים באיברי המין משפיע על החשיבה שלנו לגבי הבדלי מין בכל התחומים, כולל במוח ובהתנהגות. אני מניחה שאת המודל הזה שעכשיו מוצג על המסך כולם מכירים. העוברים נוצרים כשהם או עם שני כרומוזומי X או עם שני או כרומוזום X וכרומוזום Y. ההבדל הזה מייצר הבדל בגונדות. אצל הזכרים התפתחו אשכים, אצל הנקבות התפתחו שחלות, וההבדל הזה יוצר את ההבדל הבא במערכת הרבייה. אצל הזכרים תתפתח גניטליה זכרית ואצל הנקבות גניטליה נקבית. זאת אומרת, יש לנו פה איזשהו הבדל בהתחלה ברמה הכרומוזומלית שהולך ויוצר הבדלים גם ברמות אחרות של ההתארגנות או ההתפתחות של העובר. כבר 60 שנה בערך שהמחשבה היא שכמו שהורמוני המין משפיעים וגורמים להתפתחות של גניטליה זכרית ונקבית, כך קורה גם בהשפעות שלהם על המוח.
והם גורמים למוח להתפתח ולהיות מוח נקבי או מוח זכרי, מה שכמובן מוביל להתנהגות נשית או גברית. המודל הזה מאופיין בשלושה מרכיבים. הראשון הוא שהוא מדגיש את ההבדלים, החל מהכרומוזומים ועד לכל רמה אחרת, יש התמקדות בהבדלים. הדבר השני שהוא מציג את ההבדלים האלה כתוצר טבעי והכרחי של ההבדל בהתחלה, ההבדל הגנטי. והדבר האחרון, ואני אתרכז בדבר האחרון, המודל הזה מניח שההבדלים בין המינים, למשל במוח, מצטרפים אחד לשני כדי לייצר שני סוגים, מוח זכרי ומוח נקבי. כמו שאמרתי, אני אתרכז בהנחה הזאת האחרונה, וההנחה הזאת נכונה כשאנחנו מדברים על מערכת הרבייה. כשאנחנו מסתכלים על מערכת הרבייה של בני אדם, על הגניטליה, אנחנו רואים שכמעט בכל בני האדם, ההשפעות של המין על עברי המין מצטרפות כדי לייצר אחת משתי מערכות רבייה. מערכת רבייה זכרית או מערכת רבייה נקבית. מה שאתם רואים עכשיו על הלוח זה שני לוחות. הלוח הימני זה יצירת אומנות, יציקות גבס של עברי מין של נשים, יצירת אומנות של אומן שנקרא ג'יימי מקארטני. ומצד שמאל אתם רואים לוח שאני יצרתי בעצמי, לא בדרך שבה אתם חושבים, אלא השתמשתי בתמונות מגוגל. אפשר לדמיין איזה פרסומות אני מקבלת מאז, אבל אני מדענית מאוד שאני מוכנה להתאמץ בשביל המדע שאני עושה. אבל הסיבה שהבאתי לכם את התמונות האלה כאן היא כי הן מראות נקודה מאוד מאוד חשובה. הן מראות שלא כולנו אותו דבר. לא לכל הנשים יש אותה צורה של עברי מין, לא לכל הגברים יש אותה צורה של עברי מין. אבל עברי המין האלה מגיעים בסט. זאת אומרת, לגברים יש סט של עברי מין זכריים ורק עברי מין זכריים, ולנשים יש סט של עברי מין נקביים ורק עברי מין נקביים. זה מאוד נדיר שנולד תינוק והוא לא משתייך, עברי המין שלו לא משתייכים בצורה ברורה לאחת משתי הקטגוריות האלה. או בגלל שחלק מעברי המין שלו יש להם צורה בין הזכרי לנקבי, או בגלל שיש עברי מין זכריים ונקביים לאותו תינוק. תינוקות כאלה בדרך כלל לא נקרא לעברי המין שלהם זכריים או נקביים, אלא אינטרסקס. והמונח הזה משתנה לפעמים, או משתנה לאורך ההיסטוריה. אבל כמו שאמרתי, זה מאוד נדיר. כשאנחנו מסתכלים על התמונות האלה של עברי המין של נשים ושל גברים, מאוד ברור למה גם מדענים ומדעניות וגם בני אדם שהם לא חוקרים, למה הם מניחים שהבדלי המין במערכת הרבייה, גם הם, סליחה, שהבדלי המין במוח ובהתנהגות, גם מתנהגים באותה צורה. זה פשוט המודל שיש לנו כשאנחנו חושבים על הבדלים בין המינים. המודל שלנו זה מערכת הרבייה, ואנחנו מניחים שהבדלים במערכות אחרות מתנהגים אותו דבר. למה לחשוב שזה לא ככה? בגלל המחקרים שהזכרתי בהתחלה ושאני אדבר עליהם עכשיו יותר. מחקרים בבעלי חיים מלמדים אותנו שהאופן שבו המין משפיע על המוח יכול להיות שונה ואפילו הפוך בתנאים שונים. ובגלל שזה כל כך חשוב וכל כך שונה ממה שאנחנו מכירים על הבדלי מין במערכת הרבייה, אני רוצה להתעכב על זה ולהראות לכם למה אני מתכוונת תוך הסתכלות על מחקר אחד. המחקר הזה לא מהמעבדה שלי, הוא מחקר שבו הסתכלו על תאי עצב, נוירונים, והסתכלו על מה שנקרא dendritic spines. אז אני אסביר מה זה, כאן יש לנו תא עצב, ומהתא הזה שהזריקו לו חומר ירוק, שנוכל לראות את השלוחות שלו, השלוחות האלה קוראים דנדריטים. אתם יכולים לראות שלאורך הדנדריטים יש נקודות אדומות, אלה הספיינס. שוב, גם כאן הזריקו איזה חומר שנוכל לראות את זה. ומה שהחוקרים עשו, הם הסתכלו ומדדו את הצפיפות של הספיינס, של הנקודות האדומות האלה, באזור מסוים במוח של החולדה. בזכרים ובנקבות. וכאן אנחנו יכולים לראות פיסה של דנדריט. זה הקו הארוך הזה כאן, זה מה שהירוק קודם, זה הדנדריט. והעיגולים האלה שהחיצים מצביעים עליהם, זה הספיינס שהיו צבועים קודם באדום. זה דנדריט, זה פיסה של דנדריט מזכר, זאת פיסה של דנדריט מנקבה. ובקלות אפשר לראות את ההבדלים. אצל הזכר הצפיפות נמוכה, אצל הנקבה הצפיפות גבוהה. מסקנה ראשונה וחשובה ממה שאנחנו רואים עכשיו, זה שהמין משפיע על המוח, או לפחות על המאפיין הזה.
בדרך כלל כשאנחנו שומעים שמין משפיע על המוח, אנחנו מיד ממשיכים את המשפט וחושבים, אם המין משפיע על המוח, סימן שיש מוח נקבי ומוח זכרי. מה שאני אראה לכם היום זה שהחלק הראשון של המשפט בוודאי נכון. יש הרבה מאוד עדויות שהמין משפיע על המוח. אבל החלק השני לא בהכרח נכון. והסיבה שהוא לא בהכרח נכון זה בדיוק בגלל שאיך המין משפיע על המוח יכול להיות הפוך בתנאים שונים. בניסוי הזה הייתה עוד קבוצה של חולדות. והחולדות האלה עברו 30 דקות של לחץ יום לפני שבדקו את המוח שלהם. וכשבדקו את המוח שלהם, שוב ראו הבדל בין זכרים לנקבות. אבל ההבדל הזה היה בדיוק הפוך. זאת אומרת, מה שחשבנו שמאפיין זכרים, צפיפות נמוכה של ספיינס, עכשיו אנחנו רואים בנקבות. לעומת זאת, מה שחשבנו שמאפיין נקבות, צפיפות גבוהה של ספיינס, אנחנו רואים עכשיו בזכרים. זאת אומרת, מין משפיע על המוח. מה במין משפיע על המוח? אנחנו לא יודעים כאן. כי החוקרים לא בדקו. האם זה בגלל שהנאורונים אצל הזכר הם XY והנאורונים אצל הנקבה הם XX? האם בגלל הורמונים שונים שיש אצל הזכרים והנקבות, או יותר נכון, רמות שונות של הורמונים? משהו אחר? אנחנו לא יודעים, אבל משהו בזה שחלק מהחיות פה נקבות וחלק זכרים גורם להבדל. אבל איך המשהו הזה ישפיע על המוח יכול להיות הפוך בתנאים שונים. ממצאים כמו הממצא הזה מצאו בהרבה מאוד אזורים במוח, לא רק בהיפוקמפוס, שזה האזור שהניסוי שאני עכשיו הרגע תיארתי נעשה בו, אלא גם באזורים רבים אחרים, אזורים של הקורטקס, באמיגדלה, בסרבלום, אפילו בהיפוטלמוס. להרבה מאוד מאפיינים של המוח. אנחנו הסתכלנו עכשיו על מורפולוגיה, צורה של דנדריטים, אבל הראו את זה גם לגבי צפיפות של רצפטורים, תכף אני אראה ניסוי כזה, הראו את זה לגבי גודל של אזורים מסוימים במוח, לגבי מספר של נאורונים באזורים מסוימים במוח, ומאפיינים אחרים. ואחרי הרבה מאוד סוגים של מניפולציות, אני הראיתי לכם עכשיו השפעה של 30 דקות של לחץ. אני אראה לכם עוד מעט השפעה של 3 שבועות של לחץ, סטרס כרוני. יש מחקרים שמראים את זה כשלוקחים אימהות, הכל בבעלי חיים, לוקחים חולדות, אימהות בהיריון, גורמים להם ללחץ, ואחר כך בודקים את המוח של הצאצאים שלהם, כשהצאצאים מגיעים לבגרות. וגם שם אפשר לראות היפוכים כאלה. מה שמאפיין נקבות שאימא שלהם הייתה בלחץ, בזמן שהם היו בהיריון איתם, יכול להופיע אצל זכרים שהאימא לא הייתה בלחץ, וההפך. וגם השפעות של מניפולציות אחרות. מספיק שאנחנו מגדלים את החולדות 1 בכלוב או 4 בכלוב, וכבר זה יכול לגרום להיפוך של איך המין ישפיע על מאפיינים מסוימים במוח שלהן. כשאנחנו מסתכלים על כל המחקרים האלה ביחד, וזה מה שאני עשיתי, כאן אני התחלתי את העבודה שלי ב-2011, אנחנו רואים שהמניפולציות האלה, סטרס, איך מגדלים את החיות וכן הלאה, לא הופכות את כל המוח מנקבי לזכרי או ההפך. אלא הן משפיעות רק על חלק מהמאפיינים של המוח. ולכן, גם אם אני אגיד שבהגדרה, למשל, המוח שלי עכשיו כולו נקבי, כל המשתנים האלה שלו הם נקביים, אז אחרי 0.5 שעה של לחץ, או 3 שבועות של לחץ, חלק מהמאפיינים האלה השתנו, חלק לא השתנו, ואני אסיים עם מוח שהוא פסיפס. חלק מהמאפיינים יהיו כאלה שאופייניים לזכרים, וחלק יהיו כאלה שאופייניים לנקבות. שוב, בגלל שהעיקרון הזה כל כך חשוב, אני רוצה להדגים אותו בעזרת הסתכלות על מחקר שמראה בדיוק את זה. המחקר הזה, ממעבדה אחרת, שוב, לא שלי, הסתכל בחולדות על רצפטורים קנבינואידים. זה רצפטור שחומרים שיש בקנבינואידים, חומרים שיש בקנאביס, מריחואנה, נקשרים אליהם במוח. וגם כאן אתם יכולים לראות שיש הבדל בצפיפות הרצפטורים. אז מה שאנחנו רואים כאן זה את הצפיפות של הרצפטורים, ואנחנו רואים שבזכרים הצפיפות של הרצפטורים היא יותר גבוהה בהרבה מאשר בנקבות. גם בחלק הדורסלי של ההיפוקמפוס וגם בחלק הוונטרלי של ההיפוקמפוס. גם כאן אצל זכרים הצפיפות יותר גבוהה מאשר אצל הנקבות. עוד דוגמה להבדל בין המינים במאפיין אחר.
בניסוי הזה, שוב, הייתה עוד קבוצה של חולדות, והם עברו שלושה שבועות של לחץ מתון. וכאן אנחנו רואים בחלק הדורסלי של ההיפוקמפוס, בדיוק מה שראינו קודם בניסוי הקודם, עם הדנדריטיק ספיינס. בעקבות הלחץ, אצל הזכרים יש ירידה גדולה ברמה של הרצפטורים, והם מגיעים לרמה של הנקבות, ולעומת זאת אצל הנקבות יש עלייה גדולה, ואנחנו רואים אצלם רמה של רצפטורים, או כמות של רצפטורים, כמו שאנחנו רואים בזכרים לא בלחץ. הנה עוד דוגמה להיפוך של השפעות המין על מאפיין מסוים של המוח. אבל בהיפוקמפוס הוונטרלי קורה משהו אחר. הזכרים שוב, אם אתם רוצים, עוברים מהצורה הזכרית לצורה הנקבית, אבל אצל הנקבות אין שינוי. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות כאן דוגמה לעיקרון הכללי שאמרתי קודם. הסטרס לא גורם לכל המוח להפוך מזכרי לנקבי או ההפך. על חלק מהמאפיינים הוא משפיע ועל אחרים הוא לא משפיע. זה מה שיוצר לנו את הפסיפס. בואו נראה את זה ביחד. נגדיר בהגדרה שהמצב בזמן של החיות, שהחיות לא בלחץ, זה מתי שאנחנו מגדירים מה זכרי ומה נקבי. כי בסוגריים אני אגיד, הרי אפשר לשאול מה המשמעות בכלל לדבר על מאפיין זכרי או נקבי במוח, אם בתנאים אחרים, משהו שאנחנו רואים בזכרים, עכשיו נראה בנקבות. הרי לא היינו אומרים על שדיים, למשל, שהם מאפיין מיני של נקבות, אם שדיים היו משהו שמופיע בנקבות לא בלחץ ובזכרים בלחץ. אז אנחנו עושים את התרגיל הזה פשוט בשביל להבין מה זה הרעיון הזה של הפסיפס. אז זכרים בהגדרה, ההיפוקמפוס שלהם הוא זכרי גם בחלק הדורסלי שלו וגם בחלק הוונטרלי, ואצל נקבות הוא נקבי. מה קורה אצל זכרים אחרי לחץ? בעקבות הלחץ, גם החלק הדורסלי וגם החלק הוונטרלי נהיים בצורה נקבית. שני החלקים התהפכו. מי שמעניינות כאן זה הנקבות. אצל הנקבות, החלק הדורסלי הפך להיות זכרי, כחול, אבל הוונטרלי נשאר בצורה הנקבית שלו. זאת אומרת, אצל הנקבות התפתח לנו פסיפס. יש להם מאפיין אחד זכרי ומאפיין אחר נקבי. זה ניסוי אחד שיסתכל על סוג אחד של רצפטורים בעקבות סוג אחד של מניפולציה. בואו ניקח את זה ונכפיל את התוצאות של הניסוי הזה במורכבות האינסופית של המוח, גם של החולדה ובוודאי של המוח האנושי. על כל אלפי מיליוני הנאורונים שיש בו, על עשרות סוגי הנאורוטרנסמיטרים, החומרים שמקשרים בין נאורונים, על הסוגים הרבים של רצפטור לכל נאורוטרנסמיטר, על המבנה המורכב של הנאורונים, ראיתם קודם נאורון, ראיתם כמה הוא מורכב, כמה עץ הדנדריטים שלו מורכב. ניקח את כל המורכבות הזאת, אוקיי? אז, ונכפיל את הממצא האחד הזה בכל המורכבות הזאת של המוח. ועכשיו נכפיל שוב במורכבות האדירה של הסביבה, מרגע שנוצרנו ברחם ממנו, ועד שאנחנו עכשיו מרצים כאן או צופים כאן בהרצאה הזאת. ונבין למה זה מאוד מאוד לא סביר שמוחות הם קונסיסטנטיים, הם עקביים בצורה הפנימית שלהם, זאת אומרת שכל המאפיינים שלהם זכריים או נקביים, ולמה זה הרבה יותר סביר שאיפשהו במהלך החיים חלק מהמאפיינים שלנו שינו את הצורה שלהם, ולכן שרובנו יש לנו פסיפס של מאפיינים. זאת השערת הפסיפס, שכמו שאמרתי, הגיתי אותה ב-2011 על סמך מחקרים של אנשים אחרים, שחלקם הצגתי לכם כאן, ולקח כמה שנים עד שהבנתי איך אפשר לבדוק אותה במוח האנושי. וזה מה שאני אספר לכם עכשיו. אז ביחד עם פרופסור יניב אסף, גם מאוניברסיטת תל אביב, וקבוצה של סטודנטים שמופיעים כאן, חקרנו את המבנה של יותר מ-1400 מוחות של בני אדם, כמו שהם אפשר לחקור אותם דרך MRI. ואני מניחה שכולכם מכירים את התמונות האלה. אני אספר פה רק על מחקר אחד, זה מחקר שרק על מאפיין אחד או על ניתוח אחד שעשינו, זה מחקר גדול שהתפרסם. ובמחקר שאני מראה לכם עכשיו, ניתחנו את המבנה של בערך 280 מוחות, כל אחד מהמוחות האלה חילקנו אותו בשיטות מקובלות ל-116 אזורים של חומר אפור. אז אני אגיד לטובת מי שפחות מכיר, במוח בגדול אפשר לדבר על חומר אפור, איפה שתאי העצב, הנאורונים, מה שהסתכלנו עליו עד עכשיו, איפה שהנאורונים נמצאים, וחומר לבן, שם נמצאים הסיבים שמקשרים בין תאי העצב.
באנליזה שאני מראה לכם, הסתכלנו רק על החומר האפור, בניתוחים אחרים הסתכלנו גם על חומר לבן. 116 אזורים של חומר אפור, כל אחד מהם מדדנו את הנפח שלו, ויצרנו קובץ או טבלה של אקסל, שבה כל שורה היא הנתונים של בן אדם אחד, כל שורה היא 116 מספרים, הנפח של האזור הראשון, השני, השלישי וכן הלאה. ועכשיו, כדי שיהיה לנו קל להבין את התוצאות, צבענו כל תא כזה של האקסל, לפי הגודל שלו ביחס לאותו אזור בכל שאר האנשים. אז אם נגיד, נסתכל רגע על האזור הזה, הוא יחסית גדול ביחס לאותו אזור בדיוק במוח של כל האנשים האחרים. ולכן צבענו אותו בירוק. לעומת זאת, האזור הזה הוא יחסית קטן, צבענו אותו בצהוב. כך עברנו תא-תא במוח של כל בן אדם, וכשסיימנו, זה מה שקיבלנו. בצד שמאל, מוחות של סחרים. בצד ימין, מוחות של נקבות. כל שורה כזאת, זה 116 מאפיינים, כן, יש לכם כאן חלק מהם, שכל נפח הוא צבוע בצבע המתאים, כל שורה היא מוח. בקלות רבה מאוד אפשר לראות את ההבדלים בין הקבוצות. אצל נשים יש יותר ירוק, אצל גברים יש יותר צהוב. כמו שאמרתי קודם, יש הבדלים בין המינים במוח. הנה עוד דוגמה. בדרך כלל, כשאנחנו שומעים שיש הבדלים, מיד אנחנו מניחים, אם יש הבדלים בין מוחות של גברים ונשים, סימן שיש מוח נקבי ומוח זכרי. מה שאני מראה לכם כאן, שוב, זה את ההפרדה בין שני חלקי המשפט הזה. החלק הראשון נכון, אפשר לראות בעין, לא צריך סטטיסטיקה, את ההבדלים שיש בין מוחות של נשים וגברים. אבל אפשר באותה מידה גם לראות שההבדלים האלה לא מצטרפים כדי ליצור מוחות ירוקים ומוחות צהובים. רוב בני האדם יש להם גם צהוב וגם ירוק. גם ירוק שיותר נפוץ אצל נשים וגם צהוב שיותר נפוץ אצל גברים. אז אם אני חוזרת על זה רגע, כי זאת נקודה חשובה, השקף הזה הוא מאוד חשוב. השאלה היא לא האם יש הבדלים בין מוחות של נשים ושל גברים. יש הרבה. הנה אנחנו רואים בעצמנו. אני גם לא עוסקת בכלל, אני אגיד על זה שתי מילים בסוף, אני גם לא עוסקת בכלל בשאלה מאיפה הגיעו ההבדלים האלה. סביבה או תורשה. מה שמעניין אותי זה רק האם ההבדלים האלה מצטרפים אחד לשני כדי לייצר שני סוגי מוחות, מוחות נקביים ומוחות זכריים, כמו שקורה כמעט תמיד במערכת הרביעה, או שבמוח האנושי ההבדלים האלה מתערבבים אחד לשני כדי לייצר פסיפס, כמו שראינו שקורה במוח של החולדה. ואני חושבת שכשהם מסתכלים על התמונות האלה, אז זה מאוד מאוד ברור שמוחות לא מגיעים בשני סוגים, למרות שיש הרבה הבדלים בין גברים ונשים. ודרך טובה לנסות לחשוב על זה ולנסות לחשוב כדי להציע איזו אלטרנטיבה למחשבה הזאת שלנו הבינארית, כאילו יש מוח כזה ומוח כזה, זה הגרף הבא, השקף שאני מראה כאן. אז מה רואים כאן? אנחנו לקחנו וכל מוח הצגנו, כל שורה כזאת של 116 מספרים, הצגנו פה בעזרת נקודה אחת. נקודה אדומה זה מוח של אישה, נקודה כחולה, מוח של גבר, וכל אחד מהמוחות שאתם רואים כאן מיוצגים פה בתמונה הזאת. ומה שאפשר לראות זה שבעצם רובנו, בגלל הפסיפס הזה, רובנו נמצאים, או המוחות של רובנו נמצאים באיזשהו ענן מרכזי צפוף. שם רוב המוחות נמצאים. רובנו, יש לנו אותו, כל מיני סוגים אולי של מוח, אבל אין הבדל בין גברים ונשים שם. מסביב למרכז הזה, לליבה הזאת הצפופה, יש שקף, אפשר גם לחשוב על זה בשלושה ממדים, מי שנוח לו. כי מוחות נמצאים בממד הרבה יותר גבוה, רק אנחנו לא יכולים לדמיין את זה. אז אפשר לדמיין או בשני ממדים או בשלושה. תדמיינו מסביב לענן הצפוף הזה, יש ענן הרבה יותר דליל. ובענן הדליל הזה יש אזורים, נגיד האזור הזה כאן, שיש בהם יותר גברים מנשים. יש מעט אנשים בענן הזה, אבל מבין אלה שנמצאים יש יותר גברים מנשים. וכאן יש ענן הפוך, שיש דווקא יותר נשים, וגם כאן יש ענן שיש יותר נשים, ויש מקומות אחרים שהמספר הוא דומה. אפשר לראות את זה גם בגרף הזה. אם למשל תסתכלו על הצד של הגברים, יש קצת אנשים עם מוח צהוב. יש מעט אנשים בסך הכל עם מוח צהוב, אבל מבין אלה שיש להם מוח צהוב, יש יותר גברים מאשר נשים. אז זה למשל כמו במקרה הזה. למה זה חשוב? למה זה מעניין? כי אנחנו מדברים הרבה פעמים על הבדלים בין המינים בפסיכופתולוגיה. הדוגמה הכי בולטת כמובן זה אוטיזם.
יש יותר בנים מאשר בנות שסובלים מאוטיזם. יש ויכוחים גדולים האם זה נובע בגלל הבדלים באבחון ועוד כל מיני דברים שאני לא אכנס להם. אבל גם אם יש הבדל כזה, הרי רוב בני האדם, כולל רוב הגברים, הם לא אוטיסטים. אוטיזם זה סוג מיוחד של מוח. רוב האנשים הם לא אוטיסטים. מבין אלה שהם אוטיסטים יש יותר גברים מנשים. זה מתאים למצב הזה. אני לא יודעת שזה ככה נראה מוח של אוטיסטים, אנחנו לא בדקנו, אבל זה יכול להתאים למצב הזה. הבדל בפריפריה, בצפיפות. אבל רוב האנשים, גברים ונשים, המוח שלהם הוא לא אוטיסטי, גם לא קצת אוטיסטי. רוב האנשים נמצאים במרכז הזה של מוח אנושי טיפוסי. עשינו עוד מחקרים שאני לא אספר עליהם, מי שמתעניין יכול ללכת ולחפש, שמראים שאכן המוח הטיפוסי לנשים הוא כמו המוח הטיפוסי לגברים, וההפך, והבדלים בין המינים יש רק בסוגי מוח נדירים, כמו נגיד אוטיזם. הראינו גם שהידיעה שמישהו הוא זכר ומישהי נקבה לא מאפשרת לנו שום אינפורמציה לגבי כמה המוחות שלהם יהיו דומים או שונים יותר מאשר שני זכרים או שתי נקבות. זאת אומרת, באמת, המוח האנושי הוא אנושי, ואין הבדל בין גברים ונשים במובן הזה. שוב, לא כל המוחות זהים. הרבה פעמים שואלים אותי, האם את אומרת שמוחות של גברים ונשים הם אותו דבר? לא, כי אף אחד הוא לא אותו דבר. תסתכלו בתמונה הזאת, בגלל זה היא כל כך חשובה. לכל בן אדם יש פסיפס ייחודי של מאפיינים. אבל ההבדלים האלה שאנחנו רואים ברמת הקבוצה, אנחנו לא רואים אותם בין כל שני פרטים. לעומת כמובן מערכת הרבייה, שם כל זכר ונקבה שניקח, מראש אנחנו יודעים בדיוק איזה מאפיינים יהיו לו ואיזה מאפיינים יהיו לה ובמה הם יהיו שונים. במוח אין לנו שום יכולת להגיד את זה. אני חוזרת רגע למיתוס שהתחלנו איתו, והמיתוס אמר, גברים ממאדים, נשים מנוגה, כי לגברים מוח זכרי, לנשים מוח נקבי. עכשיו כשראינו שכל אחד מאיתנו, או כמעט כולנו, יש לנו מוח שהוא פסיפס של מאפיינים, מה קורה עם האנשים מנוגה וגברים ממאדים? האם יש גברים ונשים באותו מובן, אותו מובן שיש זכרים ונקבות מבחינת העברי הרביעה שלהם? גם כאן אנחנו יודעים שיש הבדלים בין גברים ונשים ברמת הקבוצה בכל מיני מאפיינים. הבדלים קטנים בדרך כלל במאפייני אישיות, הבדלים יותר גדולים בהעדפות, בבחירות מקצועיות, הבדלים יותר גדולים בהתנהגות או בחלק מההתנהגויות. שוב, אני לא רוצה לעסוק כלל בשאלה מה המקור של ההבדלים האלה. סביבה או תורשה. השאלה היחידה שמעניינת אותי זה האם ההבדלים האלה, לא חשוב מאיזה סיבה הם, האם הם מצטרפים אחד לשני כדי ליצור שני סוגים של בני אדם, נשים וגברים, כמו שהבדלים במערכת הרביעה מצטרפים, או שגם במאפיינים האלה אנחנו נראה שאנחנו כולנו פסיפס. אני מניחה שכל מי שמקשיב עכשיו ומקשיבה עכשיו יודע את התשובה לגבי עצמו. כל אחד מאיתנו יודע שיש לו גם מאפיינים נשיים וגם מאפיינים גבריים. אבל בכל זאת אני אראה לכם את המחקר שעשינו שתמך בחוויה האישית שלכם. אז לקחנו וניתחנו אותה קבוצה שהראיתי לכם קודם, ניתחנו התנהגויות, העדפות ויכולות של יותר מ-5,000 בני אדם ממאגרי נתונים שונים. שוב, אני מראה לכם רק מחקר, רק ניתוח אחד או רק אנליזה אחת מתוך מה שעשינו. בתוך כל מאגר נתונים כזה, שבו בדרך כלל בדקו עשרות תכונות, יכולות, העדפות וכן הלאה, בחרנו רק מספר קטן של המשתנים שהראו את ההבדלים הכי גדולים. כי לא תמיד קל למצוא הבדלים בין המינים. בהרבה מאוד משתנים אין בכלל הבדלים בין גברים ונשים בממוצע. לדוגמה, במחקר הזה שאני מראה לכם, אז בדקנו, בחרנו 7 משתנים. בין השאר היו הבדלים בין המינים בתקשורת, בהערכה עצמית, בדאגות לגבי המשקל, בהתנהגות בעייתית ועוד כמה, ועוד 3 דברים אחרים. לכל משתנה כזה לקחנו וצבענו אותו שוב כמו שעשינו קודם עם המוח, אבל הפעם בין ורוד לכחול, כשוורוד זה הצורה הנשית וכחול זה הצורה הגברית. למשל, נעשה ביחד 2 שנראה שאנחנו מבינים. אם מישהו יש לו הערכה עצמית מאוד גבוהה, אז אנחנו נסמן אותו בכחול, כי בממוצע גברים יש להם הערכה עצמית יותר גבוהה מאשר נשים. אם למישהו יש הערכה עצמית נמוכה, נסמן בוורוד. אם מישהו מאוד מודאג לגבי המשקל שלו,
נסמן בוורוד כי נשים בממוצע, כקבוצה, יותר מודאגות מהמשקל שלהן מאשר גברים. אם מישהי לא מודאגת מהמשקל שלה, נסמן בכחול. וכך נעבור על כל אחד מהמשתנים האלה, בכל אחד מהאנשים האלה, וכשנעשה את זה, או כשעשינו את זה, זה מה שקיבלנו. גברים ונשים, כל שורה, זה שבע תכונות של בן אדם. יש פה שני טורים לנשים, היו פשוט יותר נשים במדגם. ושוב, קל מאוד לראות את ההבדלים בין הקבוצות. זה ממש קופץ מהמסך. אצל גברים יש יותר כחול, אצל נשים יש יותר ורוד. חייב להיות ככה. ככה הגדרנו מה ורוד ומה כחול. עוד דבר שקל לראות כאן, זה שיש די הרבה ורוד בכחול של הגברים, ודי הרבה כחול בוורוד של הנשים. וזה גם דבר שמאוד ידוע בפסיכולוגיה. אין שום משתנה שקשור לפסיכולוגיה האנושית או להתנהגות האנושית, שאין בו איזושהי חפיפה בין גברים ונשים. ואנחנו רואים את זה כאן. מה שעניין אותנו זה לא כל זה, מה שעניין אותנו זה האם הנשים הם כחולים או ורודים. האם ההבדלים האלה הם מסתכמים בכל בן אדם ליצור שני סוגים של אנשים, הכחולים והוורודים, כמו שיש לנו אנשים סחרים ונקבות ברמת האיברי המין. וכמו שאפשר לראות כאן, ואני אספר לכם, אין אפילו אחד כזה. וגם במדגם של 5,000 אנשים או 4,500 אנשים, לא היה אפילו אחד שהיה לו רק תכונות גבריות או רק תכונות נשיות. לעומת זאת, יותר מחצי מהאנשים כאן, משהו כמו 60% במדגם הזה, היו גם ורודים וגם כחולים. זאת אומרת, בתכונות מסוימות הם היו מאוד נשיים, ובתכונות אחרות הם היו מאוד גבריים. זאת אומרת שגם אנשים, מבחינת התכונות, מאפייני אישיות, התנהגויות שלהם, העדפות שלהם וכן הלאה, לא מגיעים בשני סוגים, נשים וגברים, בנים ובנות. כל אחד מאיתנו הוא פסיפס ייחודי של מאפיינים. אבל החברה שלנו מתייחסת אלינו כאילו אנחנו כן מגיעים בשני סוגים. כשהגננת, לא בזום, אלא בכיתה, אומרת, כל הבנות באות לשמוע סיפור, כל הבנים לוקחים כדור ויוצאים החוצה, היא מניחה שילדים מגיעים בשני סוגים. סוג שאוהב סיפור ולא כדור, וסוג שאוהב כדור ולא סיפור. אבל ברור שגם בדוגמה הזאת, עם שני מאפיינים בלבד, שבכל אחד מהם אולי יש הבדל בין המינים. אולי באמת בנים יותר מבנות אוהבים לשחק בכדור, ויותר בנות מבנים אוהבות לשמוע סיפור. אבל גם בדוגמה הזאת יש לפחות 4 סוגים של ילדים. שני אלה שהזכרתי, אבל גם יש ילדים שאוהבים מאוד גם לשחק בכדור וגם לשמוע סיפור, וילדים שלא אוהבים לא את זה ולא את זה. אם נסתכל על יותר מאפיינים, 3, 4, 8, 10 מאפיינים, מספר הפסיפסים האפשריים כבר יהיה עצום. ובכל זאת התרבות שלנו לוקחת את כל השונות והמגוון האנושי הזה ומצמצמת אותו לשתי קופסאות, בנות ובנים, נשים וגברים. כמו שפרופסור תמי קציר הזכירה קודם, פרסמתי לאחרונה ספר יחד עם לובה ויקנסקי על הפסיפס, שמדבר גם על המוח וגם על הפסיפס במגדר, ושם אני מעריכה ומסבירה גם את הנזקים שהמערכת המגדרית הבינארית הזאת עושה לנשים ולגברים, לבנים ולבנות, בזה שהיא דוחסת אותנו, או לוקחת אנשים שהם פסיפסים ודוחסת אותנו לתוך שתי קופסאות, וגם מעריכה בלמה בכל זאת, אם כולנו פסיפס, כמו שאנחנו רואים כאן, למה נראה לנו שיש גברים ונשים, שזו שאלה מעניינת, וגם איך אפשר לשנות את העולם כדי להשתחרר מהדבר הזה. ואני רק אגיד כאן, לפני שאני אמשיך ואחזור למיתוס, אני רק אגיד כאן שהחזון שלי זה עולם ללא מגדר. מה זה עולם ללא מגדר? עולם שבו כמובן יש אנשים עם גניטליה נקבית וזכרית, ויש גם קצת אנשים עם גניטליה אינטרסקס, אבל הצורה של איברי המין שלנו לא משפיעה או אין לה משמעות מבחינה תרבותית. היא לא אומרת שום דבר על מה אנחנו אמורים לאהוב ומה אנחנו אמורים לעשות, איך אנחנו אמורים להתלבש ואיך אנחנו אמורים להתנהג. אני לא יודעת אם בעולם בלי מגדר יהיו או לא יהיו הבדלים בממוצע בין אנשים עם גניטליה זכרית ונקבית. אולי יהיו ואולי לא יהיו. אין לנו שום דרך היום לדעת את זה. מה שאני כן יודעת אבל, זה שבעולם בלי מגדר זה פשוט לא יהיה לנו משנה. ולמה שזה יהיה לנו משנה? הרי אם הילד שלי רוצה לשחק שח, אני לא הולכת ובודקת האם שח או מי שמשחק שח זה יותר אנשים עם עיניים חומות או עם עיניים כחולות, ולפי זה מחליטה להגיד לו אם זה מתאים לו המשחק הזה או לא.
וזה לא בגלל שאני יודעת שאין הבדל בשחקני שח בין אנשים עם עיניים כחולות או חומות. זה פשוט נראה לי לא קשור ולא רלוונטי בכלל. באותו אופן, בעולם בלי מגדר, זה גם לא ישנה האם משהו שאני רוצה לעשות, או הילדים שלי רוצים לעשות, או מישהו אחר רוצה לעשות, האם המשהו הזה יותר נפוץ אצל אנשים עם גניטליה נקבית, או אנשים עם גניטליה זכרית. כל אחד מאיתנו יהיה חופשי לעשות מה שמותר ורצוי לבני אדם. אם זה מותר לבני אדם, זה מותר לנו. לא חשוב איך עברי המין שלנו נראים. אז מי שזה מעניין אותו יכול עוד לקרוא על זה בספר. אני רוצה לחזור למיתוס, למיתוס של המוח הזכרי והמוח הנקבי, ולומר שמה שחדש במיתוס הזה זה רק העיסוק במוח. מיתוסים שמסבירים את העולם ומסבירים למה יש גברים ונשים בעולם, ומסבירים את הסדר החברתי ואת הסדר המגדרי, יש בהמון תרבויות. וכמו שפרופסור קציר הזכירה בהתחלה, גם בתרבות שלנו, בתנ"ך, אנחנו יכולים לזהות את המיתוס הזה, וזה מעניין כי בתנ"ך יש שני מיתוסים. יש את המיתוס הראשון, שמופיע הראשון, זכר או נקבה ברא אותם. זה מיתוס מאוד קצר, מאוד שוויוני, אין הבדל בתפקידים, מציינים שיש זכרים ונקבות, אבל אין שום הבדל ושום תפקיד שונה שהם אמורים לעשות בעולם. וקצת אחרי זה מופיע מיתוס ארוך, שצריך שני פרקים שלמים בשביל לייצר את המיתוס האחר, והמיתוס האחר הוא כבר מסביר למה הגברים והנשים הם שונים, התפקידים שלהם בעולם שונים, והגבר הוא קודם לאישה, גם בבריאה שלו הוא נברא קודם, וגם בתפקיד שלו בעולם, כי אלישך תשוקתך, והוא עם שולבך, זאת אומרת, יחסי הכוח מוסברים בתנ"ך בסיפור הבריאה, במיתוס השני של סיפור הבריאה. וגם בדתות אחרות יש לנו הסבר למבנה החברתי. כשאנחנו מגיעים למאה ה-17, ובעצם החשיבה המדעית מתחילה להחליף את הדת בתור מי שמסבירה את העולם, כמובן הפיזי, אבל גם את העולם החברתי, המדע נקרא להסביר גם את אי השוויון החברתי, לא רק בין גברים ונשים, אלא גם בין לבנים ושחורים, בין עשירים ועניים. ומי שנקרא לדגל זה כמובן המוח, במאה ה-17 זה הגולגולת, לא יכלו עוד לחקור את המוח, אבל חקרו את הגולגולת, ידעו כבר שבגולגולת נמצא מוח וזה חשוב לכל מיני דברים, והשתמשו בהבדלים, ולכן יש גם המון מחקר על הבדלים, היה המון מחקר על הבדלים גם בין גזעים ובמבנה המוח, והשתמשו במבנה המוח כדי להצדיק את אי הצדק החברתי שהיה. ואני אדבר רק על המיתוס בהקשר של מגדר. במאה ה-17 זה היה נראה שלהסביר למה גברים נעלים על נשים, או למה התפקיד שלהם בעולם הוא יותר חשוב, זה היה נראה מאוד פשוט, בגלל שמאוד מהר גילו שגולגלות של גברים בממוצע גדולות יותר מאשר גולגלות של נשים. זה משהו שנכון גם היום, זה לא השתנה. מה יותר פשוט מזה בשביל להסביר למה גברים הם עליונים על נשים מבחינה אינטלקטואלית? ההסבר הזה עבד עד שמישהו נזכר שיש בעלי חיים עם גולגלות הרבה יותר גדולות מגולגלות של בני אדם, פילים וכמובן לוויתנים. זאת הייתה בעיה, כי מי שרצה להסביר למה גברים נעלים על נשים, לא התכוון להסביר למה לוויתנים נעלים על גברים. הפתרון נמצא מאוד מהר בזה שאם מסתכלים על היחס בין גודל הגולגולת לגודל הגוף, אז לבני אדם, לפחות מה שאנחנו יודעים עד היום, לבני אדם היחס הזה הוא הכי גדול ביחס לכל יצור אחר שאנחנו מכירים בעולם החי. אפשר לנשום לרווחה, האדם הוא העליון על כל שאר יצורי הבריאה. אבל בעיה קטנה, כשחוזרים ומסתכלים עם המדד הזה החדש, שבו אנחנו יותר חכמים מכולם, חוזרים ומסתכלים על בני אדם, לנשים, באופן יחסי לגודל גופן, יש גולגולת יותר גדולה מאשר לגברים. ברוך רציני, ואם למי שיש איזו מחשבה שהמסקנה של המדענים במאה ה-17 הייתה, אז כנראה טעינו לאורך כל הדרך, ונשים הם המין האינטלקטואלי, המין החכם יותר, וכל המבנה החברתי שלנו צריך להשתנות כדי לשקף את זה, אז לא זה מה שקרה. מה שקרה זה שניסו למצוא מדדים אחרים שיסבירו את זה. במקרה של המדד הזה, מצאו פתרון לבעיה בדמותם של ילדים. אצל ילדים הגולגולת יותר גדולה ביחס לגוף, ואז הסיפור החדש או התיאוריה החדשה הלכה ככה. בבני אדם היחס בין גודל הגולגולת לגודל הגוף הולך וקטן ככל שהתינוק הולך והופך לבוגר,
ונשים פשוט לא מצליחות להגיע עד סוף ההתפתחות האינטלקטואלית שלהם, ולכן הן נשארות ביחס גולגולת לגוף יחסית גדול, גדול מדי. אני מתעכבת על הסיפור הזה, כי כשאנחנו מסתכלים על המאה ה-17, זה נראה לנו די טיפשי, ולראות איך המדענים מסתבכים, ואיך בעצם הם לא מנסים לגלות את האמת, אלא הם מנסים להשתמש במדע כדי להצדיק את התרבות, אז אני חושבת שזה מאוד עוזר להסתכל על תרבות רחוקה. אם נדלג רגע מהמאה ה-17 למאה ה-19, שם היו עסוקים בממצא, שוב, נכון עד היום, שמוחות של גברים בממוצע יותר גדולים ממוחות של נשים. למען האמת, זה ההבדל הכי גדול במוחות של בני אדם, זה ההבדל בגודל הכללי שלהם. ולא מעט חוקרים הסבירו שההבדל הזה בגודל המוח מסביר למה נשים לא לומדות באוניברסיטאות. כמובן שנשים אסור היה להם אז ללכת ללמוד באוניברסיטה, אבל עכשיו גם הבנו למה. והיו מדענים, למשל, שהסבירו שבגלל שהמוח של נשים קטן יחסית, אז יש סכנה שאם הם ילכו ללמוד, אז הרבה דם יגיע למוח ויפגע במוח שלהם. מדענים אחרים היו מודאגים שאם הדם יגיע למוח, אז הוא לא יגיע לרחם ויפגע בפוריות שלהם. כל הדאגות האלה נשמעות ממש מגוחכות, כשאנחנו יודעים שמתחילת המאה ה-21 יש יותר נשים מגברים, גם כמובן בתואר ראשון וגם תואר שני וגם בדוקטורט כבר בשנים האחרונות. ולא השתנה גודל המוח. עדיין מוחות של נשים קטנים בממוצע ממוחות של גברים. מה שהשתנה זה לא הגודל של המוח של נשים, אלא כמובן המנגנון החברתי שמתיר היום לנשים ללכת וללמוד. אם אני מדלגת למאה ה-21 מתוך איזו תקווה שהממצאים האלה וכמה שזה נראה לנו מגוחך היום גרמו לאנשים להתפטר מהניסיון לחפש את המיתוס הזה של, שיסביר לנו את המצב החברתי, אז התשובה היא שלא, זה לא קרה. ואני אספר לכם בקצרה על המחקר הזה. אז זה מ-2014, ממש לא מזמן, מחקר שהתפרסם ב-PNAS, שנה לפני המחקר שאנחנו פרסמנו שם, וזכה לכותרות בכל העולם. והמחקר הזה, אתם רואים את הכותרת מהגרדיאן, מראה טוען שמוחות של גברים ונשים מקושרים בצורה אחרת. הקשרים בין האזורים הם שונים, והתמונות האלה כאן בהחלט לא משאירות שום מקום לספק. זה לא נראה שאנחנו בכלל ממאדים ומנוגה, אולי ממש מגלקסיות אחרות. והציור הזה מאוד מזכיר את הציור שהיה כאן קודם, כן? מפות של הקישוריות, חוקרים טוענים, מראים שהמוחות של נשים הם מתאימים לקישורים חברתיים ולזיכרון, והמוחות של הגברים מתאימים לתפיסה וקואורדינציה. אז לא סקס ואגרסיה שראינו קודם, משהו אחר. מה הם עשו כאן החוקרים האלה? וזה יחזיר אותי לפסיפס. הם ציירו, או לפני זה אני אגיד, הם חקרו את העוצמה של קצת יותר מ-9,000 קשרים במוח האנושי. והם ציירו בפאנל העליון את כל הקשרים שהיו יותר חזקים בממוצע אצל גברים לעומת נשים, ובפאנל התחתון את כל הקשרים שהיו חזקים בממוצע אצל נשים יותר מאשר אצל גברים. ואתם רואים שיש כמה עשרות של קשרים מתוך ה-9,000, כל שאר האלפים לא היה בהם הבדל, אבל יש כמה עשרות שיש הבדל בין גברים ונשים. הצבע כאן כחול לקשרים בתוך ההמיספרות, וכתום לקשרים בין ההמיספרות, בין שני חלקי המוח. וכשהם מציירים את זה ככה, אז באמת נראה שגברים יש להם קשרים כמעט רק בתוך ההמיספרות. אני שמה בצד את שאר ה-8,000 ומשהו, כן? אבל בין אלה ששונים, כמעט כולם בתוך ההמיספרות, וכאן כמעט כולם בין ההמיספרות. ומזה הם עשו סיפור מאוד מאוד גדול. אלה קשרים בין קבוצות. זה דומה למה שהראיתי לכם בהתחלה עם הירוק והצהוב, להניח שמוחות של נשים הם ירוקים ומוחות של גברים הם צהובים, פשוט כי יש יותר צהוב אצל הגברים, סליחה, ויותר ירוק אצל הנקבות. אנחנו לקחנו וניתחנו נתונים מהסוג הזה, אבל לא ניתחנו כמה עשרות קשרים, ניתחנו רק 7 מתוך 4,000 ומשהו. 7 שהראו את ההבדלים הכי גדולים בין נשים וגברים. וב7 קשרים לא מצאנו אפילו בן אדם אחד שכל ה7 קשרים שלו היו כולם בצורה הזכרית שלהם, או כולם היו בצורה הנקבית שלהם. רוב גדול של האנשים, חלק מהקשרים היו בצורה הזכרית וחלק נקבית.
זאת אומרת, אם אני אקח את התוצאות שלהם, מה שאני יכולה להגיד זה שרוב האנשים, המוח שלהם הוא פסיפס, כל אחד פסיפס ייחודי של כחול וכתום. אנשים כאלה, כמו שמצוירים כאן, רוב הסיכויים שלא קיימים בכלל, שאין אפילו בן אדם אחד שכל הקשרים שלו הם כחולים, או כל השרים שלו הם כתומים, כמו שהציור הזה מציע. זאת אומרת, אני חוזרת כאן, יש הבדלים בין המינים במבנה של המוח, בקישוריות, בתפקוד, אבל ההבדלים האלה, בניגוד להבדלים במערכת הרבייה, לא מצטרפים לשני סוגים, אלא כמעט תמיד יוצרים פסיפס ייחודי אצל כל אחד מאיתנו. אז אם אני חוזרת לשקף שהתחלנו איתו, התמונה הזאת, כאילו הבדל קטן, יוצר הבדל נוסף ועוד הבדל ועוד הבדל, וההבדלים האלה מצטרפים לשני סוגים, היא נכונה כמעט תמיד כשאנחנו מסתכלים על הגניטליה שלנו. אבל היא לא נכונה לא במוח ולא בהתנהגות. ואני רוצה להגיד מילה אחת ובזה אני אסיים, על התפקיד של הטבע. לא עסקתי בכלל בהרצאה הזאת בשאלה של טבע או תרבות. השאלה הזאת שמאוד מעסיקה, מולד או נלמד, תורשה או סביבה. לא עסקתי בזה בכלל, כי למרות שבוודאי יש תורשה, והראיתי לכם, המין משפיע על המוח, ובוודאי יש סביבה, ראינו גם שהסביבה משפיעה על המוח. התוצר של שני אלה הוא לא שני סוגים של מוחות, אלא פסיפס של מאפיינים. אבל אני רוצה להגיד משהו יותר מזה. הפסיפס הזה, העובדה שההשפעות של המוח מתערבבות בתוך כל אחד מאיתנו, ולא מסודרות לשני סוגים, היא משהו טבעי של המין. אני מזכירה לכם, ראינו את זה במוחות של בעלי חיים. אין להם מגדר. אין אמא שנתנה להם קוביות או בובות. וגם במוחות של בעלי חיים ראינו שאיך המין משפיע על המוח יכול להיות הפוך בתנאים שונים. זו תכונה של המין והאופן שבו הוא משפיע על המוח שגורמת לפסיפסיות. זה לא משהו שמייחד אותנו בני האדם. זה משהו שאופייני לאיך המין משפיע על המוח. אז אני רוצה לסיים בזה ולאחל לכולנו תקופה בריאה ובקרוב גם עולם ללא מגדר. תודה רבה. אני רוצה להודות בשם כולנו לפרופסור דפנה יואל על הרצאה מרתקת. אני רוצה רק לציין שכאשר נוסדה האוניברסיטה העברית, אז אבא שלי ואימא שלי היו בין הסטודנטים הראשונים באוניברסיטה העברית, ויש תמונה של הסטודנטים האלה. בתקופה היא למדו לדוקטורט רק ביולוגיה, ואבא שלי ואימא שלי עשו דוקטורט בביולוגיה, ובתמונה הזאת כמעט 40% מהסטודנטים זה נשים. לכן גם עם הקמת האוניברסיטה לא היה הבדל בין המוח הנשי למוח הגברי. אז אני רוצה רק להגיד שההרצאה הבאה, שגם היא תהיה משודרת, עוסקת בדיוק בבעיה של תקשורת הזאת, זום או לא זום. מי שירצה זה פרופסור צבי גליל, שהנשיא של האוניברסיטה הזאת, והוא כמעט 30 שנה עוסק בלמידה מרחוק, והוא יסביר על הלמידה מרחוק כפי שהוא הורא אותה. אז אני מאחל להם יום שלב, ונקווה שהמגפה הזאת של הקורונה תסתיים, ושיהיה לכם יום נעים.